חידוש מדהים ומתוק שאני רוצה להקדיש לכם אותו מתנה ממני. בסדר? מותר לי? תודה. מי שואל אתכם? לא משנה. שואל רבי נחמן, ראינו את היוונים שוברים צלחות בחתונות, נכון? עם הבוזוקי והחוטטוקי, נכון? הם שוברים צלחות. אז אני רוצה להגיד לכם שהמנהג הזה של לשבור צלחות בחתונה זה מנהג של העם היהודי, ולמה דווקא צלחות? אז צלחת היא עגולה. איזה צלחות בדרך כלל שוברים בחתונה? צלחות לבנות. למה? הכלה מה? באיזה צבע היא? לבן. אבל איזה צלחות שוברים? הלבן, איזה סוג צלחת זה? חרסינה. עכשיו יש לי שאלה. זכוכית בולעת? זכוכית לא בולעת? לא בולעת זכוכית? עירבתי אותך, אה? לא בולעת. לא בולעת. פלסטיק בולע? לא. פלסטיק? לא בולע. אבל פלסטיק נשבר אם זורקים על הרצפה? זכוכית כן, אבל היא לא בולעת. עץ בולע? בולע. אבל הוא נשבר? לא. ברזל בולע? ברזל נשבר אם זורקים על הרצפה? לא. חרסינה בולעת וזורקים. למה? כי כשזורקים ומשהו נשבר, מה ישר כולם אומרים? מזל טוב. למה זורקים חרסינה? כי היא בולעת. אישה שיודעת לבלוע ולסתום את הפה שלה, יהיה לה מזל טוב. די, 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 די. אני מתנפח, די.